בוקר טוב. אני מבקש לקרוא מספר בראשית, פרשת חיי שרה. וישמע אברהם אל חברון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת, 400 שקל כסף עובר לסוחר. ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה, על פני ממרא, היא חברון בארץ כנען. ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוזת קבר מאת בני חת. הקשר בין עם ישראל וחברון ומערת המכפלה הוא קשר של קניין והיסטוריה שספק אם יש לו משל בתולדות העמים. זה כמובן לא הפריע לוועדת המורשת של אונסקו ביום שישי לקבל עוד החלטה הזויה. היא קבעה שמערת המכפלה, אותה מערת מכפלה, היא אתר מורשת פלסטיני. בעקבות ההחלטה הזאת החלטתי לקצץ עוד $1,000,000 מדמי החברות של ישראל לאום ולהעבירם להקמת מוזיאון למורשת העם היהודי בקריית ארבע וחברון, והכסף ישמש גם למיזמים נוספים בתחום המורשת הקשורים בחברון. אני סומך עליך, זאב, שתגיש לנו הצעה מסודרת בעניין הזה. מול הכחשת אונסקו, ישראל תציג בפני העולם את האמת ההיסטורית ואת הקשר העמוק בין אלפי השנים של העם היהודי לחברון. וכך נעשה גם מול החלטה הזויה נוספת של אונסקו בדבר היעדר הקשר בירושלים. לכן הנחיתי היום להשלים את התהליכים לבנייתו של מרכז קדם לתצוגה של מצגים היסטוריים וארכיאולוגיים לעיר דוד. זה הולך להיות מבנה מרהיב עם תצוגות מרהיבות. העולם כולו יראה את האמת, והמבקרים הראשונים שאני אזמין אותם לשם זה משלחות אונסקו לאום. בעניין סוריה, ישראל תברך על הפסקת אש אמיתית בסוריה, אבל אסור שהפסקת אש זו תאפשר את התבססותן הצבאית של איראן וגרורותיה בסוריה בכלל ובדרום סוריה בפרט. בשבוע שעבר שוחחתי בנידון שיחות מעמיקות עם מזכיר המדינה טילרסון ועם נשיא סוריה, רוסיה יותר נכון, ולדימיר פוטין. שניהם אמרו לי שהם מבינים את עמדותיה של ישראל ושהם יתחשבו בדרישותינו. אנחנו מצידנו נמשיך לעקוב אחר המתרחש מעבר לגבולותינו, תוך עמידה איתנה על הקווים האדומים שלנו, מניעת התעצמות חיזבאללה דרך סוריה, בדגש על הצטיידות בנשק מדויק, מניעת התבססות קרקעית של חיזבאללה ליד גבולנו, או התבססות של כוחות איראנים, ומניעת התבססות צבאית איראנית בסוריה כולה. תודה רבה לכם.